הרב אלי וולף יקרא עכשיו את הפן. ברוך השם, יום זה בסדר בואו נתן לבא אלה כי לכם יהיה נעילו לך אנחנו מור והיית שם תיבות. וקדיש עשה הרב הגויין והרב החופת וכולו המקובל מורנו הרב ורבי לוי ויצחק. אנו אחסו ממטו, התכנסנו כאן בעל מעתה ויהיה מעילולה שלכם ללמד כאן מתרסכם ולהשתטח על ציון הקודש. בעמדנו ביום זה כזה, מבקשים ממסחר נמונו שכבוד קדושו יעתירנו עלינו ועל כל בני ביתנו שיחי שימלא הקדוש ברוך הוא כל מי שעלס לבבינו לטבע ולברוכו וגש מסוג רוחניס מתוך בריאוס הנכונו והשלימו ונוחס הנפש והגוף ומתוך שמחה אמיתיס שנזכה ליאס מקושורים אמיתיים לילונו דחיה בנוי כבוד קדושו סדמור נשיא דורנו ושנצליח כל אחד ואחס מאיתנו למעלה במילואו בשלימוס השליחוס הקדוש המוטלוס עלינו על ידי כבוד קדושו בנוי מתוך מסירוס נאמונו ושלימו מתוך הצלוחו רבו מפלוגו ובאופן שלמעלה מנמשור לגמרי. מבקשים אנו ברוך ומיוחדס להאריך ראשון ממשלים טויבס לכל אחד ואחס מאיתנו, לכל אחד ואחס מהשלוחים והשלוחס ופני רייסם שיחיו ולכלל הדס חסיד חב"ד בכל מקום שהם מתוך בריאוס הנכונו יהיה יסגוף בורי ושולם מדרכי אבידס ושמו בריאוס הגוף ובריאוס הנפש בטוב הנירה והנגלה ושאח ורקתה וחסד ירדפונו תום את כל היומים בטוב הנירה והנגלה בכל המצטר וכלנו ולכל בני ביתנו. מכן מבקשים אנו ברכוס הקדושה וברכלולוס אחינו בני ישראל שיחי בכל מקום שהם כללו במיוחד עבור אחינו הנמצאים בארצנו הקדושה והם דמימצים של המלחום מקור ולגים הלשונים וישנם מצויים רבים מבני ישראל הזקוקים לרפואה שלמה הקרירה ולצערנו המצב המתחרני נזדרדר בכל רח וטבע ורחמנו נצלן שיש מירים השם יזבור שנשב כולנו לבטח ושולם ובשלבו ובלושן הכוסף ונוסעתי שולם באורץ ושכבתם ואין מרחית כפשוטוי כמשמעוי ושתסברתי למחשבורו והגזירו דמסר השטוחים רחמוני לצלן מארץ הקדש היו להסיע שתהיה שלם סורס לגבול היסר ושלם המסרול ושיש שולם ובתוכן אמיתי בכל אילום כולי. ברוך המיוחדס להרחובו גשמיס בחיינו הפרוטים לפרנס הטבע והרחוב הכפשוטו ליפוטרם כל החבס המעיקים ומפרים למנוחס הנפש בחיי היום יום. ברוך המיוחדס שישרו בביתנו שלם בייס אמיתי ותוך שמחו אמיתיס בכל התחומים הנצרוכים לזה. ברוך המיוחדס עבור יצח על עצנו שיחיה שנראה מהם רוב נחס רוח אמיתי יהודי וחסידוסי ונזכה לגדלו ולחנכם בנוקל וקשור מבלי כל מניס ועיכובים ומבלי כל עוגמס נפש מתוך בריאוס הנכונו והשלם על יסחסידים ורשומיים ולמדונים נצליח להחדיר בהם עיר האבו והעסקשו סמיתיס לכבוד קדוש הזמנו יצם רבן שיגרמו אך ורק נחס רוח אמיתי לכבוד קדושו סדמו ולאלה שעושות רחמוני לצלן לעיסתו מהדרך וכו' וזה מבקשו ממסחרים ומברוך המיוחדס שיהיה עליהם הקדוש ברוך הוא רוח ממורים לחזור תכף ומיד ממש יותר חיילה בסקל ושיהיה באופן של ירידה לצרך עלי הגדלו בחסד וברחמים מתייחסים כל בטוב ליבור וברוך עלי